ייתכן ושמתם לב שכשאתם מרכיבים את המשקפיים שלכם שנועדו למרחק ואתם קוראים איתם, הטקסט או היד שלכם או כל דבר שאתם מסתכלים עליהם קרוב נראה קטן יותר. והוא אכן קטן יותר בגלל העדשות. מה שקורה הוא שהעדשות במשקפיים שלנו שנועדו למרחק בעצם מקטינות את הגודל של האובייקט שאנחנו מסתכלים עליו בכאחוז בכל מספר שאנחנו משתמשים בו. אז אם יש לנו -1, בערך התמונה קטנה ב1%. אם יש לנו -5, אז אנחנו נראה משהו קטן יותר ב5%. איפה זה בא לידי ביטוי ואיפה זה משפיע עלינו ממש? אנחנו יודעים שכשיש לנו קוצר ראייה, העיניים שלנו כל הזמן מקובצות וקשה להן להשתחרר ולהסתכל ולראות חד לרחוק. כשאנחנו מרכיבים משקפיים שנועדו למרחק, ומה שהן עושות זה מקטינות את מה שאנחנו מסתכלים עליו, ואנחנו משתמשים בזה להסתכל על משהו קרוב ולנסות לקרוא, או לא יודע מה, לעבוד עם חוט תפירה או כל דבר כזה, בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו גורמים לעוד יותר עומס על העיניים שלנו, בגלל שהפרט שאנחנו מסתכלים עליו קטן יותר כבר, כן? אז לקחנו פרט קטן והקטנו אותו עוד יותר, וגרמנו עכשיו לשריר להתכווץ עוד יותר בשביל להתאמץ לראות את הדבר הזה חד. אולי אם היינו מסירים את המשקפיים ומסתכלים על הדבר הזה מקרוב, היינו יכולים לראות אותו חד לחלוטין, בלי כל מאמץ של העין. או עם מאמץ מופחת יותר לעומת עם השימוש במשקפיים. אז אם אתם רואים שהאותיות קטנות יותר, זה אכן קורה בגלל שזה מה שהעדשה עושה, מקטינה ב1%. קחו את זה לתשומת לבכם, כשאתם קוראים, כשאתם עובדים מקרוב, כל הדברים האלה, אתם רוצים להפחית מעצמכם עומס ולחץ על העיניים ולא להוסיף. אז לכן כדאי מאוד להסיר את המשקפיים ולא להשתמש בהם אם הם נועדו למרחק. אז קחו את זה לתשומת לבכם. יום טוב.